ביי חמוד, אני הלכתי. תהנה ביום חופש שלך. רגע, שכחתי. אם תוכל לקפוץ לעירייה, אני צריכה שתלך לשם ותשלם את הארנונה. ואם תוכל, ואתה כבר משלם את הארנונה, אז חייבים לרשום את הילדים לגן, בית ספר, שנה הבאה. טוב, אני הלכתי. רגע, ועוד דבר, אני צריכה שתוציא נסח טאבו, את הנסח טאבו שלנו, וגם אם אתה כבר שם, אז תוציא את הנסח טאבו של אמא שלך. אז תוכל לרשום את הילדים, גם לגן וגם לבית ספר. רגע, עוד דבר אחד אחרון. תבדוק. לא, אל תבדוק. אני אבדוק את המשכורת שלי מסע, יש לנו מערכת חדשה של תיק עובד, אז אני אבדוק אותה, זאת מערכת חדשה. ביי חמוד, להתראות. רגע, אין צורך שתבדוק. הזכרתי שאפשר לעשות את הכל באינטרנט ובסמארטפון. ביי! פיצוץ בצינור. נדווח על זה. היי! אהלן. מה קורה? ענייני, מה אתה עושה פה? נתפוצץ צינור, מסדרים אותו. מה אתה עושה פה? פיקוח על חריגות בנייה. עם הטאבלט נו. זה מאוד פשוט, בלי טפסים, בלי תיוקים. מהמם. גם אצלנו זה ככה. אני מעדכן את ההודעה לרשות, שולח להם, הם מעדכנים את התושבים שהבעיה טופלה. מדליק, לא? מה שלומך, גדעון? מצוין, תודה. יושב עכשיו. תודה. הבאת את כל המסמכים? כמובן. תן לי רגע לבדוק שאין לך חובות. הכל פיקס? כן, הכל מצוין, הכל בסדר. עכשיו. תודה, גדעון. תודה על השירות. שיהיה לך יום נחמד. כן. תודה.
אנו נמצאים בעיצומה של מהפכה. מערכות מידע חכמות משנות את הדרך בה אנו חיים ומנהלים את עולמנו. אוטומציה החדשה נותנת כבר היום מענה למחר. בעזרת מערכות BI תומכות החלטה עבור המנהלים ברשויות, פיתוח ומתן פתרונות בתחום המאפשרות הנגשת שירותים לתושבים דרך האפליקציה הרשותית, פרסונליזציה של המידע לתושב ושילובו עם מיקום גיאוגרפי. שדרוג חוויית המשתמש עבור לקוחותינו והפיכת השימוש במערכות לקלה ומהירה לתפעול תתרום רבות לשיפור השירות לתושב. אוטומציה החדשה איתכם עם הפנים למחר.